אני מוכרח בסיום הדברים אני מניח לחזור לשאלה של תפקידי תנועת השלום. אני חושב שאחד התפקידים שהוא ממש אנחנו לא רוצים לעסוק בו, ואני חושב שזה ממש תהיה שגיאה רצינית, זה להיכנס לעיסוק האינטלקטואלי הזה שמוצע לנו כאן על ידי 100 או 200 או אני לא יודע מה, כמה אנשים שיעשו קונפרנס. אם יש משהו שלא חסר לשמאל ולא חסר למחנה השלום ויש אותו בעודף בכמויות מסחריות, זה את כל הדיון והמחשבה והעיסוק האינטלקטואלי על במות שונות באוניברסיטה. אנחנו הרוב באוניברסיטאות ואנחנו הרוב במכונים ואנחנו הרוב בכל מקום וכל הרעיונות, וזה נכון, הרבה מהדברים שאמרנו אותם לא קיבלנו עליהם קרדיט בסופו של דבר, וזה בסדר, כי ברור שכשאתה מצד אחד אתה מזוהה עם מחסום וואץ' ומצד שני אתה מזוהה עם הרעיונות האלה, לכן הרעיון, אני לא חושב שחסרה לנו מחשבה אסטרטגית, אני לא חושב ש... אני אגיד לך, אני חושב שמה שחסר לנו ומה שאין לנו והיה לנו ואנחנו צריכים לעסוק בבנייה שלו ולחשוב איך אנחנו בונים אותו, זה מה שנקרא גרס רוט, זה מה שחסר לנו היום. אנחנו צריכים ללכת לאוניברסיטאות לא בשביל הדיונים אלא בשביל להוציא את הסטודנטים, אנחנו צריכים ללכת אל הנוער, אנחנו צריכים ללכת לכל המקומות, אנחנו צריכים להוציא את האנשים לרחוב, אנחנו צריכים ליצור את הרושם, את האווירה שאומרת שיש תמיכה לרעיונות שלנו. תאמינו לי, גיבוש הרעיונות, העיסוק האינטלקטואלי בהם, הוויכוח בהם, אורי אבנרי אמר שבמחנה שלנו אין אגו, אני לא לגמרי בטוח בעניין הזה, אבל לחבר את כל האגואים האלה ביחד וללכת לדיונים האלה, זה האנטיתזה של מה שאנחנו צריכים לעשות. זה בדיוק לקחת את האנרגיות שלנו, של מי שרוצה להיות פעיל שלום, למקומות הלא נכונים. יש מספיק מקומות שבהם המחשבה הזאת תתבצע, ובמחסור זה לא יהיה.